נאמר בפסוק, וידעת היום והשבות אל לבבך. האמונה צריך שתהיה בגדר ידיעה. והידיעה תהיה בכזו רמה של והשבות אל לבבך לשכנע את הלב. האמונה צריך שתהיה ברורה, ידיעה ברורה, עד כדי והשבות אל לבבך. שהאדם יחיה עם הרצונות, עם החשקים שלו, לפי הידיעה כי השם הוא האלוקים. זאת אומרת, האמונה זה לא מספיק שהאדם יאמר אני מאמין. אני מאמין בלבד, פירושו של דבר שיש, זה מונח לי בראש, ייתכן הדבר, כמו שהמושג שמדברים היום, אני מאמין שיכול לקרות דבר כזה, אני מאמין שיש דבר כזה, זו לא ידיעה ברורה, זו השערה. האמונה צריך שתהיה בלב האדם לא בגדר השערה, אלא בגדר אמונה של ידיעה. ואיך האדם מביא את האמונה במציאות השם לידי ידיעה? אזי, כמו שאמרנו, המסורת, ההיסטוריה, זהו שמביא את האדם לידי ידיעה מוצקה. יש לנו כלל, אין אבות מנחילים שקר לבניהם. הזכרנו בשיעורים קודמים שההיסטוריה שלנו היא בעצם מכוח עדות של מיליוני אנשים שחזו ונוכחו, אם זה ביציאת מצרים, ביציאה ברכוש גדול, במעמד הגדול של הר סיני, משוער, 3 מיליונים של אנשים עמדו וראו אנשים, נשים וטף, שמעו דיברות קודש מהקדוש ברוך הוא, פנים בפנים דיבר השם עמכם. כמובן שאצלם זה היה מצב של ידיעה ברורה. עד כדי כך כותב הרמב״ם באיגרת תימן, כאשר קפץ עליהם שמד להמיר אותם על דתם, יש איגרת המפורסמת של הרמב״ם, שהרמב״ם כותב להם, תתחזקו, תהיו חזקים באמונתכם, כי האלוקים ערב לכל מי שרגלי אבותיו עמדו על הר סיני, שהאמונה תהיה חקוקה בליבו ובלב בניו וצאצאיו עד סוף כל הדורות. זאת אומרת, במעמד הגדול הזה של הר סיני, כותב הרמב״ם, גם הרמב״ן מביא את זה, הקדוש ברוך הוא סילק לעם ישראל את כל הספקות, את כל האולי ואולי שיכול להיות. יש לאדם הרבה אולי, יש לאדם הרבה דמיונות. הכוח הדמיוני של האדם, הוא יכול להביא את האדם להרבה הרבה ספקות. אולי המציאות ככה ואולי ככה, ואולי העולם נעשה מככה והעולם ככה, והרבה הרבה אולי, יש המון אולי. השערות, כוח הדמיון של האדם מאוד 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 פרוץ, והאפשרויות לאולי ולדמיון הם סופיים, יש להם סוף, אבל הם רבות מאוד מאוד. כך שלהגיע לכיוון אחד מתוך כל הדמיונות האלה, צריך לזה ראייה ברורה. אומר הרמב״ם, במעמד הגדול הזה של הר סיני, הראייה הייתה כל כך ברורה במציאות השם, במציאות הבריאה, שהיא אך ורק פועל ידיו של הקדוש ברוך הוא. והעולם מחודש, מעשה ידיו של הבורא, מציאות האלוקים, שהוא מציאות קיימת, שכל העולם נברא בפועל ידיו של בורא עולם. המציאות הזו התבהרה, הייתה כל כך ברורה לעם ישראל במעמד הגדול הזה של הר סיני, עד כדי שזה נחקק במודעות שלהם. באופן מאוד מאוד ברור, והאלוקים מוכן להיות ערב שהחקיקה הזו היא כל כך בעומק שכלם, דעתם, עד כדי ששום כוח לא יוכל לקח מהם את אמונתם. וכך כותב להם הרמב״ם, אל תראו, תהיו חזקים באמונתכם, כי בשום פנים ואופן לא יוכלו להזיז אתכם מהאמונה, אם רק תרצו, ותהיו חזקים ודבקים באמת. אין אבות מנחילים שקר לבניהם. זה מוסכמות
מאוד שכלית והגיונית וברורה, אבא, ברגע האמת, לפני שהוא נפטר מן העולם, הוא לא ינחיל לילדים שלו דברים שהוא יודע שהם לא אמת. משה רבנו, לבניו, לעם ישראל, דוד המלך, מי שקורא את הצוואה שלו לשלמה בנו, אני הולך בדרך כל הארץ, עומד להיפטר מן העולם, וחזקת, והיית לאיש, לשמור את מצוות השם. אבות לא מנחילים שקר לבניהם. כשאנחנו קיבלנו את ירושת האמונה, בנים מאבות, בוודאי קיבלנו את זה מתוך האמיתיות שהייתה בקרבם. הידיעה היא למעלה מהאמונה, והאמונה צריכה להיות אצלנו בגדר ידיעה. מאחר והאמונה התבססה אצלנו בכל כך הרבה בירורים, בכל כך הרבה דברים ברורים שלא מתוך שכל של ראיות, אלא מתוך אתה הוראת לדעת, כי השם הוא האלוקים. המעמד הגדול הזה של הר סיני לא היה אחריו שום ערעור. עם ישראל, גם שהיה להם במדבר כל מיני טענות כאלה וכל מיני התמרדויות כאלה, אבל זה לא היה במציאות של האמונה בקדוש ברוך הוא. המציאות של האמונה בקדוש ברוך הוא הייתה ברורה וחקוקה בליבם, כי המעמד הגדול הזה של הר סיני ממש הסיר מליבם כל ספק. ואגם, שהיו מציאות של עבודה זרה, העבודה זרה זה לא מתוך מחשבה של כפירה במציאות השם. כמו שמסביר הרמב״ם, הבורא נתן כוח לכוכבים ולמזלות, שהם בעולם העשייה. אם נמשיל את זה לבניין של ארבעה קומות, יש קומה שנקראת עולם העשייה, קומה שמעליה נקראת עולם היצירה, קומה שמעליה עולם הבריאה, עולם האצילות, וכן וכן עוד עוד עולמות. העולם העשייה זה העולם שאנחנו נמצאים בו. בעולם העשייה הזה יש שבעה רקיעים. הרקיע התחתון, שאנחנו רואים אותו כשמרימים את עינינו למעלה, בו מונחים כוכבים, מזלות, אופנים, הם בעצם מהלכים שהקדוש ברוך הוא הטביע, שהם משנים את המזל של האדם, את האופי של האדם. כשאדם נולד בשלב של מהלך של כוכב בנסיעה שלו, של מזל בנסיעה שלו, בשעה מסוימת שאותו מזל נוסע, באותו שעה שהכוכב זז נוסע ממקום למקום במסעות שלו, כשאדם נולד בשעה שכזו, הטביע הקדוש ברוך הוא שיהיה לו עושר, עוני, אופי כזה, טבע כזה. העובדי העבודה זרה הכירו והבחינו שהאלוקים נתן כוח בכוכבים, נתן כוח במזלות, להטביע טבעים בעולם כפי מהלך ההתגלגלות והסיבובים של הכוכבים והמזלות. ראו את הדבר הזה, החליטו, אם ככה, אם יש להם כוח, קשה להגיע למקור, מאוד קשה להגיע למלך. בואו נדבר עם השרים. ישנם שרים, לשרים יותר קל להגיע. ואחרי שראו שבעצם יש כוח לכוכבים ולמזלות, הטבעים שבעולם הם מושפעים מהכוכבים והמזלות. אם כן, למה נלך ונתרח להגיע לאלוקים שהוא שורש ומקור כל המזלות והכוכבים? נפנה למזלות ולכוכבים. אז יש כאלה שעבדו לשמש, ראו בשמש ככוח החזק יותר, יש כאלה עבדו לירח, כל אחד כפי ששכנע את בני אומתו לתת כוח מסוים לדבר מסוים, אז השתכנעו. ואז כבר כמובן הגיעו גם סילופים לעבוד לעץ ולאבן, אבל האמונה במציאות השם, כך מסביר הרמב״ם, זה אמונה שלא זזה, בפרט בקדמונים. כשמדברים, אפילו האנשים השליליים, כשמדברים מפרעו, אנחנו רואים כמה פעמים פרעו מזכיר שם השם. פרעו, כשמדבר עם יוסף, ומגלה בו חוכמה אלקית, אז פרעו אומר שאין נבון וחכם כמו יוסף הצדיק, ושם הוא מזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא, שם אלוקים, שיש כזה אדם חכם כמו יוסף, ושם אלוקים מוזכר בפיו. פרעו, שם שמיים היה מוזכר בפיו גם בשיחה שלו עם משה רבנו.
המציאות בקדוש ברוך הוא הייתה ברורה להם. אגם שעבודה זרה זה היה אצלהם עבודה שלא עזבו אותה, שוב, זה מפני שהם יחסו כוח לאמצעים, והחליטו שלאמצעים יותר קל להגיע מאשר למקור. אבל האמונה במציאות השם ודאי שהייתה חקוקה בליבם. וזה היה דבר ברור לכל מי שהיה בהיסטוריה קרוב לתחילת חידוש העולם. כמה שהעולם היה קרוב לחידושו, והיה בשנים הראשונות של שנות חידושו, באלף או באלפיים הראשונים של שנות חידוש העולם, האמונה הייתה ברורה. זה היה דבר שמצרוכח מכוח ההיסטוריה. אז כמובן שלעם ישראל הדבר הוכח יותר לאחר 2400 שנה, 2500 שנה, כאשר עמד הקדוש ברוך הוא על הר סיני ודיבר איתם פנים בפנים. זה היה בעצם במטרה לעקור גם את האמונה באמצעים, לבוא ולהוכיח שהפנייה היא אך ורק למקור. אין לגשת לשום אמצעי מלבד הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, אתה הוראת לדעת כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. אין שום מציאות לשום כוח בעולם מבלעדי השם. אנחנו רואים שאנשים השליליים כדומה לזה, אם זה אבי מלך, אם זה נבוכדנצר, אם זה לבן הארמי, אם זה עשיו, שם שמיים שגור בפיו, תמיד תמיד היו משתדלים ומדברים בהזכרת שם שמיים בפיהם, בגלל שהמציאות הזו של שם של מציאות השם הייתה ברורה. לכן האדם צריך שהאמונה בקדוש ברוך הוא תהיה אצלו לא בגדר אמונה של השערה, אלא בגדר ידיעה ברורה, שלא תהיה לו שום ספק בידיעה הברורה הזו במציאות הבורא יתברך. וכמובן הזכרנו כבר בשיעורים הקודמים שהאמונה צריכה להיות מכוח המסורת, מכוח ההנחלה שהנחילו לנו אבותינו מדור לדור. מכיוון שכאשר האדם מפעיל את השכל, הוא חייב להתנגש בדברים שמעל השכל. כי אחד מעיקרי האמונה הוא שהקדוש ברוך הוא אינו גוף, ולא ישיגו משיגי הגוף. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא במציאות של גוף חומרני, כמו שאנחנו מכירים, וגם משיגי הגוף לא ישיגו. עומק המושג וקוצר המשיג הם מביאים את האדם למצבים שהאדם עומד באין ידיעה, מכיוון שאין לנו מושג אחר מלבד מה שאנחנו חיים בעולם החומרני שלנו, מקום, זמן, גוף. יש לאדם גוף והנשמה בתוך גוף. מה זה מציאות של נשמה בלי גוף? אין לנו מושג להבין דבר כזה. אנחנו לא מבינים במושג כזה של דבר רוחני שהוא לא נמצא גם בהמה. היא, יש בה דבר רוחני שמחיה אותה, אבל אנחנו אין לנו מושג ברוחניות שבה, אם לא שהוא עטוף בגוף הגשמי שבה. אחת כמה וכמה האדם שהחלק הרוחני שלו הוא גבוה גבוה מאוד, הרבה יותר מהבהמה. בוודאי שאין השגה במהות הרוחניות של הבן אדם מבלי העיטוף הזה של הגוף, שיש כאן איזה פעולות חיצוניות שהגוף זז והולך ומדבר. זמן, אין לנו מושג מעל הזמן. אנחנו חיים עם הזמן. יש 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה, והכל מוגבל תחת הזמן. אני יכול לעשות דברים כפי שהזמן יספיק לי. לבנות בניין, אם למשל זה צריך לקחת כמה חודשים, אז אי אפשר לבנות אותו בכמה ימים, אי אפשר לבנות אותו בכמה שבועות. הזמן מחייב להגביל אותי במעשים שאני עושה, שאני משועבד לזמן. אותו הדבר, המקום. אני לא יכול במקום מסוים להכניס חפץ שהוא יותר גדול מהמקום. אם יש לי שטח של מטר 4x4, אני לא יכול להכניס חפץ שהוא 4x4 בדיוק. ועל אחת כמה וכמה שאני לא יכול להכניס חפץ שהוא 5x4, מכיוון שהמקום הוא מוגבל. אנחנו חיים באורח חיים שככה הקדוש ברוך הוא הטביע בעולם העשייה, עולם המעשה, שזה עולם החומר, שהכל הכל כפוף ומשועבד תחת המקום, תחת הזמן, תחת הגוף, המהלך החומרני של הבריאה, שכולו מורכב מדומם, צומח, חי, מדבר, שהם גופים חומרניים, שהם בעצם היסודות שעליהם העולם מושתת. דוממים, צומחים, חיים, מדברים, וזה החומר גלם שממנו העולם בנוי. מעבר לזה, אין לנו השגה. ובעצם, האלוקים עצמו הוא מעל הכל.
האלוקים הוא לא גוף, ולא ישיגו ומשיגו הגוף. אין לו מושג של זמן, ואין לו מושג של מקום, ואין לו מושג של גוף. כך שזה דברים שאנחנו, אם נבוא להכניס את השכל שלנו במושגים שמעל המוגבלויות שלנו, אנחנו לא נוכל להבין אותם בשום פנים ואופן. לכן, הטוב ביותר הוא להגיע למסקנות של הידיעות הברורות האלה, שהנחילו לנו אבותינו מתוך האירוע שהיה באמת על טבעי. מעמד הר סיני היה אירוע שמעל הטבע. היה אירוע של פנים בפנים דיבר השם עמכם, שזה גדר של נבואה. וכידוע שנבואה זה במקום שהשכל נגמר, שם מתחילה הנבואה. זה משהו שמעל השכל, זה ראייה מעל השכל. וכל ישראל במעמד הגדול הזה של הר סיני זכו למעמד נבואי, לראות דברים שמעל השכל. כך שבעצם מה לנו ללכת ו... להשתמש עם השכל כאשר זכינו למעמד גדול הנחלת אבותינו בערכים האלה הרוחניים של 13 עיקרי האמונה בדרך של נבואה שזה מעל השכל. כך שההשתמשות בנחלת אבותינו, במסורת של אבותינו, ירושת אבותינו, שיורישו לנו כוח של אמונה מכוח ידיעה ברורה, מתוך נבואה שחזו אבותינו כנביאים במעמד הגדול הזה של הר סיני, פנים בפנים דיבר השם בכם, זה הרי מעמד נבואי. ואת זה הנחילו לנו מדור לדור. כשאנחנו משתמשים בנחלה הזו, אין לך דבר יותר חזק, יציב ומבוסס.